אדם עושה תשובה, מה זה תשובה? קודם כל אדם צריך לדעת איך צריך להיות. אני למד בזה קודם ברובד היותר נמוך. אדם הולך לעשות תשובה, מה צריך לעשות תשובה? הכל בסדר, ברוך השם מתפלל כל יום, הכל בסדר. אז כאילו שלא לומד, ולא יודע מה בסדר, מה לא בסדר, אז הוא בסדר. אז קודם כל צריך לדעת מה זה נקרא בסדר. אבל לפני שאדם בודק את עצמו, איך אני, מה צריך להיות? הכל צריך ללמוד. אדם צריך ללמוד, ועל זה יש טיינה על כל אחד, למה לא ללמד אותה? אדם יש לו כל מה מתרוצים, והכל בסדר, כי הוא לא יודע. הוא באמת חושב ככה. אדם עושה תשובה, מה צריך להיות? מה זה תשובה? תשובה זה לחזור לשורש המקורי. איפה השורש המקורי? אז צריך ללמוד. בגלל צריך ללמוד כל מה חסידס. ואחר כך להיות, אם מתאים לזה או לא מתאים לזה. אני כמו שכתוב, אני לא ממש כתוב. אדם לומד, וידע שזה מה שדורשים, זה מה שצריך להיות. אז האדם יודע, אני עדיין לא שם, אז אני לא בסדר, צריך לעשות תשובה. זה גם בחיליק המייסה וגם בחיליק התשובה, מה שמדברים פה, פה, אבל זה לא יותר גבוה, בנפש. אדם צריך לדעת, ממשל מאוד יופי, אדם איבד את הדרך. לא יודע איפה גר. פה קורא ילד, ברחוב, בוכה, איפה תוגע? לא יודע. ילד קטן, נו, לך תחזיר אותו. איפה הוא גר, הוא יודע איפה הוא גר. אז אדם הוא גר אותו דבר, אדם הוא גר, יש לי תשובה, מה תשובה? אתה חוזר, לאיפה אתה חוזר? שכנוע לך אתה לא למדת, הלוך אתה לא יודע מה צריך להיות, איך שומרים שבת, איך עושים ברוכה. הנשום שלך איפה שייך אתה לא יודע, מאיפה אתה בא? אני פה, הכל בסדר. אני מתפלל כל יום, אני הולך לבית כנסת, בוקר ערב, ואני צדיק גומר. אדם לא יודע מה צריך להיות. איפה צריך להיות? איפה הבית שלך? אז שם אני מתחיל, אי אפשר לעשות תשובה, כל מה שאדם לא יודע, המקום שלו. מה דורשים ממני? מה רוצים ממני? מה הגבר רוצים ממני? אז זה משל מאוד יופה. משל פשוט, אבל מאוד יופה. שמקוידם צריך לידה, מקוימה ושורשוי. שוי מתחילה. ועכשיו סור ממני. בידי שיידה, לחזור מקוימה ראשון. הוא צריך לדעת איפה הנשום שלי. כי מי שאני יודע בייסוי, בטוי, בדרך, אני יודע איך לעזור. אז צריך לדעת שתי דברים. כדי לעשות תשובה, צריך לדעת מה צריך להיות, ומה אני עושה לא טוב, ובדרך כלל טור אחד בשני, ועוד אפשר לעשות תשובה, אחרת אם אני עושה תשובה, מה תשובה?